הסיפור היומי, רב אברום, כמו שאתה מרים אותנו כל יום, נו, תן לנו. שלום רב שולם, היה איזה קהילה שהרב קבע לעצמו חוק בא לי יעבור, שכשיהודי נפטר, צדיק, רושה, תמיד ימצאו איזה דבר טוב, איזה דברי זכות לומר על הנפטר, יפה. לפני שקוברים אותו. והיום נפטר רובן, רובן היה אחד מהרשעים המפורסמים שבעיירה, היה מוכרס וגוזל וחומס את ממונם של בני העיירה. לפני שקברו אותו, אז הרב חיפש איזה דברי זכות להגיד. מה יהיה? מה, איזה דבר אז הרב אמר שכמה שדיברו על ראובן, כמה שהכירו אותו, יש אנשים רשעים יותר ממנו. כולם ידעו שהוא מתכוון לאותו יהודי מומר, שעשה צרות והלשין לשלטונות עליהם. קברו אותו. והיא היום, ואותו יהודי מומר, שהיה מלשין לשלטון, נפטר גם הוא. הלך לבית עולמו, אז אמרנו, מה עכשיו הרב יגיד? אמר הרב, בזכות אותו מומר, קברו לפני כמה שנים את ראובן. זה הזכות שיש עליו. ידענו מה להגיד על הנפטר הקודם. החובץ חיים, החובץ חיים אמר שלכל אדם יש קצת הקמימות בראש. למה הקדוש ברוך הוא נתן לו את מעלת הקמימות? ודון עשו יודע לנו קו זכות, שתמיד הוא יוכל לדון את חברו לזכות. השם יעזור רב שולם, שנזכה תמיד לדון את... לדון לקו זכות, כן, שרקוייך, הרמת אותנו, שרקוייך. שרקוייך, יום נפלא לכם.